מצה, פסח כולנו אוכלים מצות. המצה היא סמל לענווה, יש בה קמח, מים, 18 דקות, סטו. מה אני מציעה לך כאן? שגם את בזוגיות שלך תתנהגי בענווה. אני נותנת לך פה עכשיו תרגיל, אפילו רק במחשבה. אל תתנפחי על האיש שלך. מה זה אומר? זה מה שלמשל מסתכלת עליו עכשיו תוך כדי הניקיונות ואת יואו, אני עושה את זה יותר טוב ממנו. ואת חושבת על הרעיונות שלו, לילה לסדר ואת אומרת, איזה רעיונות מטופשים, אני יכולה להעביר את זה הרבה יותר טוב. ככה הילדים לא הבינו כלום. ההצעות שלו לגבי מה תעשו בכל המועד, לאן תלכו, מה יהיה ממשפחה, ואת אומרת, וואי, הוא פשוט לא מבין עניין. ברגע שאת תבואי אליו בענווה ותהיי מוכנה להקשיב לרעיונות שלו, יש מצב גדול מאוד, גם כשהוא יתקרב אל הרצונות שלך, וגם שאת פתאום תבחיני שיש הרבה חוכמה ברעיונות שלו, ורק זה עניין של מאיזה זווית את מסתכלת על זה. אז אל תתנפחי על האיש שלך, תנסי להבין ולקלוע מה הוא בדיוק מתכוון.